נו כבר. באמת, דניאלה. היא אמרה לי שהיא כתבה לי פתק חשוב מאוד וסודי, שאני אקרא ולא אגלה לאף אחד. אבל לא כתוב פה כלום על הדף הזה. בקיצור, אולי ליעל ממוזיאון המדע בירושלים יהיה איזה רעיון. שלום, יעל. שלום, בן. מה שלומך? בסדר גמור, מה שלומך? לא רע. האמת, אולי תוכלי לעזור לי להבין מה ההודעה הסודית שדניאלה כתבה? פשוט אני לא רואה... זה נראה כאילו היא כתבה את זה בכתב סתרים. נכון. עכשיו איך אני אמור לראות אם זה כתב סתרים? צריך לדעת איזה סוג של כתב סתרים. אוקיי. אז יש לנו למשל שיטה אחת. כן. שהיא בעזרת הלימון. כן. לימון שיש לנו פה? לימון, שלוקחים אותו, סוחטים אותו. סוחטים אותו? סוחטים אותו. וזה ישמש אותנו כדיו לכתוב. מגניב. אני אוהב את זה. והמקלונים שלנו יהיו העת. איזה יופי. מצוין. אז בואו ניקח דף, לא את הפתק של דניאלה, נשים אותו בצד, ותצייר לנו איזה ציור, או תכתוב לנו איזה... גם, הנה, תסתכלי. לא מסתכלת. שתהיה לך הפתעה. מוכן. מצוין. אז קצת קשה לראות את הציור שלך באמת. נכון. צריך לתת לו לפעמים קצת זמן להתייבש. כן, אני אייבש אותו בינתיים. תייבש אותו בינתיים. ואני בינתיים מדליק את הנר. עכשיו, אני הולכת להשתמש בנר כדי לחשוף את מה שאתה כתבת. איך תעשי את זה? שאלה מצוינת. אני הולכת לחמם את הדף שלנו. הנה. אני הולכת לחמם אותו. דף יבש, מוכן. דף יבש ומוכן. בואו נראה מה קורה. אופה. מה שקורה בעצם, כשאנחנו מחממים את הדף, אנחנו מחממים את מיץ הלימון שציירת בעזרתו מקודם. כן. עכשיו, בתוך מיץ הלימון יש הרבה מאוד סוכרים. כן. ומה שאנחנו רואים על הדף זה בעצם הסוכרים שנשרפו, הסוכרים שיש בתוך מיץ הלימון. מתקרמלים. מתקרמלים, בדיוק. ואז ככה זה משאיר את הסימנים החומים האלה שאנחנו רואים. יש לי תחושה שאני מתחילה לנחש... נו, מה ציירתי? מה ציירת. מה נראה לך? יש מצב שציירת שמש. כן! כל הכבוד. אז זו דרך אחת לעשות כתבי סתרים. כן. ואני רוצה להראות לך דרך. עוד דרך. עוד דרך. שהיא קיימת כבר הרבה מאוד שנים. הספרטנים היו משתמשים בשיטה הזאת שאני הולכת להראות לך עכשיו, כדי להעביר מסרים בזמן מלחמה. בזמן מלחמה אתה לא רוצה שכולם ידעו מה המסרים, מה ההודעות שאתה שולח לחיילים שלך, נכון? נכון. אז אתה צריך להשתמש בצורה מאוד מאוד מיוחדת, כדי להעביר מסרים שרק מי שצריך לקרוא אותם יקרא, בדיוק כמו הפתק שדניאלה כתבה לך. יפה. אז הפתק שלהם היה בצורה כזאת. אוקיי. אתה יכול לקרוא מה כתוב פה? ברור. כוח יד, כי... מאוד הגיוני. כן. לדבר הזה, לרצף אותיות המוזר הזה, כן. יש בהם היגיון, אם אנחנו יודעים איך לפענח את זה. איך מפענחים את זה? אז בשביל זה אני צריכה שתעזור לי. אני אחזיק את הצינור הזה. כן. ומה שאני הולכת לעשות עכשיו, אני הולכת לגלגל, תפוס פה. תופס. ואנחנו מגלגלים את... היי, איזה יופי. ותראה מה קיבלנו. מה כתוב פה? כוכב, הבית! ייי! וואו, פתאום יש משמעות לדבר הזה. זאת אחלה שיטה. בעצם מה שצריך לעשות זה לגלגל נייר בצורה כזאת על גליל, כן. ולכתוב אות על כל רצועה. כן. ואז כשנגמר לנו המקום, אז אנחנו עוברים לשורה מתחת. ואז כשאנחנו פותחים את זה, אנחנו מקבלים משהו חסר משמעות, שאף אחד לא יכול לקרוא אותו. ממש ככה, איזה יופי. חוץ ממי שיודע על איזה גליל צריך לגלגל. ממש אהבתי את השיטה הזאת. אז רגע, יש לנו עוד שיטה בעצם. יש עוד שיטה, שאולי אתה מכיר אותה. השיטה הזאת, כן. היא פשוט לכתוב. לכתוב? בעזרת. מה? את. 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 לכתוב איזה משהו. שלום לכם. מצוין, ועכשיו עשית טעות. למה? לא יודעת. מה? אני רוצה שתכתוב משהו אחר. אוקיי. אני הופכת את העת לצד השני, ואני פשוט מוחקת את כל מה שכתבת. מה, איך? מה, זה מחק מיוחד? זה לא מחק מיוחד. הדיו שיש בתוך העת זה דיו מיוחד. כן. ומה שקורה בעצם כשאנחנו מחממים אותו, הדיו... נעלם. נעלם לגמרי. איזה מגניב. יש לי משהו יותר מגניב מזה. מה? אני יכולה להחזיר את הדיו. איך? בשביל זה אני הולכת להשתמש בחומר מאוד מיוחד. איך
קוראים לו? חנקן נוזלי. אני מת על חנקן נוזלי. גם אני. אבל מה שאנחנו הולכים לעשות... דבר ראשון, אני רוצה להראות לך... איך? חנקן נוזלי נראה. ממם. מגניב, נכון? ממש. אתה רוצה לגעת בו? זה בסדר? רק מלמטה. רק מלמטה. מלמטה. קר, נכון? זה גם עושה כאלה בזז. זה עושה בזז כזה בגלל שהוא רותח. כן, כי היד שלך הרבה יותר חמה מהנוזל הזה שהוא בטמפרטור. אני כמו סתם סטרים אנושי. ממש. עכשיו, רוצה לראות מה קורה כשאנחנו מכניסים את הפתק שלנו פנימה? כן. בוא נראה. נכניס את זה פנימה קצת. נקרר את זה. עכשיו, את זה זה משהו שאפשר לבדוק גם בבית, כי אנחנו יכולים לקנות את העטים האלה בכל מיני מקומות, כן. ואנחנו יכולים למחוק ולהכניס את זה. איזה מקום קר אתה מכיר בבית? המקפיא. מקפיא, מצוין. כן. ואחרי כמה דקות, בואו נראה מה קורה. קיררנו אותו מאוד, ומה קורה לכתב שלנו? שלום ל... כן, כי את זה עדיין לא הכנסתי לתוך הקרח, לתוך החנקן המסליק. וואו, איזה מגניב. טוב, אני אוכל עכשיו בעצם להחזיר לדניאלה במכתב סודי, נכון? אהה. אז ממש תודה לך על העזרה, דרך אגב, ממש ממש עזרת לי. נכתוב דניאלה... אוי, רגע, כתבתי דניאלה עם עין. רגע, איך אני מוחק את הלימון הזה? בכל מקרה, אני אכתוב חדש, נכון? הכי טוב. תזכרו שהכל בחיים זה מדע. עובדה.